אתם יודעים, אני אגיד לכם איזה משהו ששלחו לי אותו היום, אני לא תכננתי לדבר על זה, אבל אני רוצה שבאמת שתבינו באיזה מצב אנחנו נמצאים. אני רוצה שתבינו באיזה מצב נמצא העם שלנו ומה אנחנו כרגע עוברים ובאיזה מצב אנשים נמצאים. אני רוצה, בגלל שהמזמין של השיעור הזה הוא חייל, והחיילים בשבילי הם קודש קודשים, אני בעצמי הייתי חייל 11 שנה, אני יודע בדיוק מה זה צהל, אני יודע בדיוק מה זה החיילים שלנו, ואני רוצה שתבינו מה החיילים שלנו עוברים בזמן הזה. אני רוצה שתקשיבו. אני חוזר ממילואים כבר 45 יום לאפטר, לקחת את הכלבה שלי לים, וזה מה שעשיתי, לקחתי את הכלבה שלי לים. אני גר ביפו על סדרות ירושלים כבר 6 שנים. אני יוצא מהים, ומחר אני חוזר לצבא כמובן, אבל אני צריך לצאת מהים. אני הולך עם נשק, כי אני לא יכול להשאיר אותו בבית, זה הנשק שלי של המילואים, זה פלטו פרוך, ופשוט אנשים ירקו עליי כשחזרתי הביתה, כי אני לוחם, כי אני חוזר עם נשק. חזרתי הביתה לקבור חברים שלי, שאת הדם שלהם הוא נשפך על זה שאנשים שותים פה קפה ברוגע ובנחת. מי אתם חושבים לשלם את המחיר הזה? חצופים וחוצפנים. אני יוצא מהים ואני מתבייש על כל העבודה הקשה שאני מאפשר לאנשים כאלה לישון בשקט ולשתות את הקפה שלהם ברוגע. זה הדבר הכי גרוע שיכולתי לראות היום. אני מתבייש וכואב לי, ותפסיקו אותם, פשוט תפסיקו אותם. זה הדם שלי והדם של המשפחה שלי ושל החברים שלי. אני לא ימני ולא ימני קיצוני, ואני לא תומך בביבי, אבל חייבים להפסיק את השטויות האלה, וזה בלתי אפשרי כבר. גמרתם אותי אישית, כואב לי ועצוב לי. אני קובר חברים שלי ואנשים צוחקים על זה ויורקים לי בפנים, שיתפיישו. בבקשה, אל תתמכו בדבר הזה. קהל קדוש, מה ששמעתם עכשיו זה חייל מילואים שחזר היום או אתמול מהאפטר שהוא יצא אליו. אני רוצה להגיד לכם משהו. מי שמצער את העם הזה בזמן שהעם הזה בצער, הוא לא חלק מהעם הזה. הוא לא חלק מהעם היהודי. אם הוא תומך בעם אחר, אם הוא שם את היד שלו על חייל שהוא קודש קודשים לעם ישראל, אם הוא יורק על חיילים, אם הוא עושה דברים כאלה קשים, תדעו לכם רבותיי, אני לא מתבייש להגיד לכם, הוא לא חלק מהעם הזה, הוא אויב. אם הוא תומך בעם אחר והוא מדבר על עם אחר, הוא מהעם השני, הוא לא מהעם שלך. כי אם הוא מהעם שלך, הוא היה כואב את הצער של העם שלך. והוא מחבק את החיילים האלה, שאתם יודעים כמה נשים חז ושלום, כמה אמהות, הילדים שלהם לא חזרו הביתה, כמה נשים, הגברים שלהם לא חזרו הביתה, הבעלים שלהם, אתם יודעים כמה? מלא, כזה כמה סבתות איבדו את הנכדים שלהם. השם מרחם רבותיי, בואו לא נהיה חלק מהצער הזה. בואו לא נהיה חלק מזה. נדאג, נחבק, נאהב את כל עם ישראל, ובזה הקדוש ברוך הוא ירחם לנו תמיד, שלא נעביר צער אף אחד, בטח שלא את האחים שלנו, בטח שלא את העם שלנו.